קרבי, אתם מוזמנים לראות אותי תלויה עם שלט הרופאה הנותנת. ברוכים הבאים לפרק השני של חברים של תורן. חברים של תורן! והפעם, טישלר. הלו. מה העניינים אח? וואלה, מה נשמע אחי? וואלה, בסדר. תגיד, אני בדיוק מכין פה מלאווח, אחי. יש לי כזה לבטים לגבי אם לשים ביצה או לא לשים ביצה, אני לא סגור על זה. צריך שתיתן לי רגע שמות של 3 להקות שאתה אוהב, שמות של 3 שירים שלא של הלהקות האלה. שירים שלא שלהם. נכון. דבר ראשון אחי, MF Doom, והשיר זה פרח בגני. פרח בגני, כן, אני איתך. AC/DC. יפה. אני של נועה קירל. לא, אני אחי. אני שלי? כן אחי. קיבלתי. להקה שלישית, אחי, עוזי אוסבורן. עוזי? All Right. All Right של קנדריק. נכון מאוד אחי. בסדר גמור. מה איתך חוץ מזה אתה אוהב? יאללה ביי. ביי. פרח בגני, MF Doom, AC/DC, אני, עוזי, All Right של קנדריק. יש לנו את זה. עומר. עונה לטלפון, למה אתה לא אומר הלו? תענה לטלפון כמו בן אדם. התקשרת בשביל לחנך אותי איך לדבר בטלפון? הלו! הלו! אני לא מבין מה אתה רוצה, אחי. יפה, לקח רק 5.5 שניות להגיד הלו. מה שאתה אומר, יאללה, נו, גבר, אתה מפריע לי, אני בדיוק באמצע מכין מלאווח. יש לי אחיינית בת 3, באמת היא אחת העסוקות, כאילו, עשית לך. יש לה לוז צפוף, כאילו, בהשוואה. מה אתה צריך, אחי? תגיד, שקלת את החתול שלך? לא, עדיין לא. תדע, אבל אם הוא ירד במשקל או לא. למה זה חשוב? החתול שלי מתחיל להשמין, אחי, וזה מעניין אותי, כאילו, בתור בן אדם שיש לו חתול שמן. החתול שלך שמן, הוא לא כזה שמן, אחי, הוא בסדר, והדיאטה הוא יורד לאט לאט, אחי, הכל טוב. תשמע, אני באמצע משהו, אני אדבר איתך אחר כך, אחי, אני בדיוק נשרף לי המלאווח. נשרף לי המלאווח, נשרף לי, ביי ביי. תודה, לעומר. כיף להיות אני, כיף להיות אני ישראלי, דובר עברית, גם כיף להיות אני. עצבני וגם מרגיש גם כיף להיות אני. אל תנסו את זה, השיט הזה רק בשבילי. מרגיש מוזר, כמו עוזי אוסבורן, מייקל ג'קסון פופקורן. שמתי את הספליף בצד, נכנסתי אל דוקטור. רשם לי 2 בינתיים, אז פתאום הכל טוב. הכל טוב. מחפש תרופה בתוך ארון תרופות ריק. AC/DC מתנגנים לי ברפיט, אני לא קולט. אני לא מטומטם, אני לא חכם. הכל יהיה בסדר, ואם לא אז זה מושלם. We gon' be alright. We gon' be alright. Say we gon' be alright. We gon' be alright.